אז איך בעצם אסטריקס עוזר לנו עם הקוד הפתוח? הדבר ראשון הוא בעצמו קוד פתוח, כלומר כמעט ב-100% כל דבר שיש באסטריקס, למעט הדברים הקנייניים בו, פתוחים לכל דורש. כלומר יש את הסורס, מוצאים באג, רוצים לעשות משהו קצת יותר, קצת מעבר למה שקיים, יש נקודות התחלה, יש פורומים, יש IRC, יש אנשים לשאול אותם, ואפשר בעצם לעבור משם. דבר שני, הקוד הפתוח, קצת הפכתי את הסדר. הדבר הראשון, אנחנו מכניסים קוד פתוח לארגונים. כלומר, ארגונים היום, אסטריקס בחמש שנים האחרונות נכנס מאוד מאוד חזק לארגונים. מה שעד הוא התחיל את עצמו, הפרויקט התחיל ב-99 בדיג'ום, כשהם היו צריכים לתמוך בלינוקס, ככה החברה התחילה, ובעצם היא לא הצליחה להרשות לעצמה לקנות מרכזי הרגילה, אז הם יצרו מרכזיה מעצמם, וזו האסטריקס. ובעצם לקח רק בחמש שנים האחרונות להכניס את זה לכל הארגונים. היום החברת קול סנטר הכי גדולה בעולם עובדת עם אסטריקס בלבד, בתור משהו ייחודי. ובעצם גם חברות שלא מכירות בקוד הפתוח, כלומר מייקרוסופטיות נטו, ברגע שמכניסות את אסטריקס אליהם, בעצם אנחנו מכניסים להם קוד פתוח, ואחרי שיש את אסטריקס בתוך הארגון אפשר להתחיל לדבר על קוד פתוח. כי ברגע שאומרים לכם, רגע, אבל מייקרוסופט היא כזאת וכזאת, אז אתם, אבל כל התקשורת אצלכם במשרד זה קוד פתוח. אז ומכאן אפשר להמשיך הלאה ולהכניס את קוד פתוח הרבה יותר טוב לארגונים. והרבה יותר קל לעשות את זה עם כלי כמו מרכזיה מאשר לדוגמה פיירפוקס. כי משום מה הם לא נשקלים באותה מידה, למרות שהם כן שקולים מבחינת התוצר. ולכן הרבה יותר קל לעבוד לדעתי עם משהו כמו מרכזיה של כדוגמת אסטריקס מאשר בעצם עם פיירפוקס, למרות שגם הוא עושה עבודה מצוינת בנושא. בעצם אסטריקס עוזר לנו לספק אלטרנטיבה, זה הסעיף השלישי, הפכתי קצת את ה סדר. אז אסטריקס עוזר לנו לגרום למוצרים קנייניים שמתחרים בו לתת הרבה יותר ללקוחות. כלומר, הוא בעצם יוצר בכוח לשוק שאם עד היום היו משלמים הרבה מאוד כסף על מרכזייה פשוטה ומקבלים מעט מאוד, היום בשביל שבכלל מישהו יתעניין בסתם דוגמה פנסוניק, אז הם צריכים להציע voice over IP, צריכים להציע תמיכה גם בתקשורת דיגיטלית וגם בתקשורת פשוטה. כלומר, הם לא יכולים היום למכור ככה סתם איזו קופסה שחורה שבמקרה מסוגלת לספק משהו קטן. וכאן אסטריקס בעצם שינה את כל השוק העולמי בתקשורת. הוא עשה עד כדי כך מהפכה שהרבה מאוד חברות היום בהתחלה הביאו מאוד, מאוד, הרבה מאוד זעם וטענו ששוברים את השוק, והיום הם בשביל לשרוד הם ממש ממש מקדמים את הלקוחות שלהם, וזה בזכות הקוד הפתוח בעצם ואסטריקס. כי אם אסטריקס הוא לא היה קוד פתוח, הוא לא היה מגיע למה שהוא נמצא היום, הוא לא היה תומך בכל כך הרבה דברים. בעצם בשביל, כשאני מדבר על לחסוך כסף ולשפר, אני מדבר על הצד הקהילתי כרגע. רובנו עובדים עם סקייפ כי כולם עובדים עם סקייפ. הבעיה בסקייפ היא שבעצם אנחנו נתונים לחסדים של חברה מסוימת שהשבוע הזה התפרסמו כתבות לדוגמה שכנראה שהיא הולכת להיסגר אולי, ואז מה קורה? משהו שבקוד הפתוח אין לנו את הוונדור לוק הזה. אין לנו, מחר אסטריקס כבר לא תומכת בסיפ לדוגמה, כי לא נוח לדיג'יום. עדיין חוץ משיש את הסורס, אפשר לעבור לעוד דברים שמדברים סיפ, ובעצם כמעט ושום דבר בארגון לא משתנה חוץ מזה שמחליפים את המרכזייה. שאם עד אז מרכזייה זה היה חדר שלם, היום מרכזייה זה פיצה. פשוט אחד יהיו, שתי יהיו בג ויש לנו בדרך כלל. וכאן בעצם נכנסת אסטריקס לתמונה. אסטריקס יכולה לספק לנו דרך voice over IP גם וידאו. היא תומכת גם בפרוטוקול של סקייפ. כלומר, היה לפני כמה שנים מישהו פיצח את הפרוטוקול הסגור של סקייפ, ובעצם מאז יש הרבה מאוד
מימושים שלו. אז אחד מהם יש גם לאסטריסק. הבעיה היא שסקייפ עדיין סגורה, ועדיין אם אנחנו נצטרך יום אחד להתמודד בשינוי אפילו מינורי של הפרוטוקול, אז עבוד לנו, אנחנו צריכים הכל מחדש. ולכן אני ממליץ מאוד שאנחנו בתור קהילה ניקח את אסטריס ובכלל את Voice over IP בתור הצורת תקשורת העולמית ולא סקייפ, כי אנחנו יכולים להשיג את הווידאו, זה פיזית טלפון שעובד עם אסטריסק ופיזית הוא תומך בווידאו, כלומר זה טלפון אמיתי של גרנד סטרים. ובעצם אנחנו יכולים לקדם את כל הקוד הפתוח, את כל התקשורת העולמית עם תקנים נורמליים, ואנחנו יכולים בעצם לספק איזושהי עבודה קהילתית. כלומר, אני יכול, אם יש לי שרתים או חוות שרתים שיש לי רגל בה, אני יכול להכניס עוד שרת אסטריקס ששאר הקהילה יכולה להתחיל לדבר בו. ואם כל ארגון, כל מי שיכול להרשות לעצמו ישים שרת כזה וכולם ידברו עם כולם, בעצם אנחנו יוצרים תקשורת חדשה באמצעות האינטרנט, ואנחנו בעצם שוברים את סקייפ מבחינה הזאת שאנחנו לא צריכים לצפות במיוחד לגרסה ללינוקס, גרסה למק, גרסה לכל מערכת אחרת. כלומר, אנחנו לא נתונים לחסדים של חברה אחת בעצם. בנוסף יש גם עוד מרכזיות שהן Voice over IP וקוד פתוח, ככה שגם אם לא רוצים את אסטריקס אפשר לקחת גם אותם. ואסטריקס פשוט הוא מדבר סיפ הכי נורמלי מכולם. למשל סיסקו הודתה שהיא לוקחת את אסטריקס בשביל לבדוק שהמוצרים שלה מדברים סיפ תקני, שזה בעצם מכונת דיבאג לפני עצמה רק של סיפ אצלהם בארגון. אז כמו שאמרתי, אין נעילה של ספק בודד, אסטריקס מסוגלת להיכנס בפשטות לנעליים של סקייפ ולתמוך בקוד הפתוח, היא יכולה לעשות את זה עם XMPP גם, שזה הפרוטוקול של גוגל טוק וג'אבר, כלומר ממש אפשר לדבר גם לקבל instant messages, וגוגל עצמה משתמשת בזה בשביל Voice over IP בנוסף. אפשר, אנחנו מקבלים את הכוח עצמו לידיים, כלומר כבר היום הקוד הפתוח בתחום הטלפוניה בזכות אסטריקס שבר את כל השוק המסחרי שהיה מאוד מאוד מפלצתי, הייתם צריכים חצי חדר בשביל מרכזייה אחת והייתם מקבלים 10 שלוחות בקושי, אז היום אפשר לקבל 3,000 שלוחות, אני סתם מגזים פה בכוונה, ועם שרת 2U שזה פשוט להיכנס לחדר שרתים, לשים משהו קטן, ויש לנו, במידה והארגון תומך בתקשורת כזאת, יש לנו בעצם מרכזייה שלמה, והקוד בקוד פתוח, הכל בקוד פתוח. ובעצם זה רעיון שאני מנסה לקדם אותו כמה שנים, בעיקרון מרק ספנסר, היוצר של אסטריקס, הוא זה שהגה את הרעיון לעשות בעצם תקשורת כלל עולמית, כמובן דרך אסטריקס, זה ההרצאה שלו, אני דרך וויט בכלל בפרוטוקולים תקניים, ובעצם להתחיל לדבר בצורת קוד פתוח, ואני חושב שבתור קהילה, ברגע שכולנו נאגד משאבים ביחד, אנחנו יכולים להשיג כוח מאוד מאוד חזק, ובעצם חוץ מלגרום לקוד הפתוח לפרוץ יותר בתחום התקשורת, גם בעצם אנחנו נרוויח בזה שיש לנו יכולת לתקשר עם כל העולם, כל מקום והכל דרך האינטרנט. לפעמים יש שרתים חופשיים שמאפשרים לבן אדם היישוב לדבר עם אמא שלו בארצות הברית, ובאמת איך אתה גורם לזה שאנשים יעשו את המעבר הזה מפלטפורמה שהיא קניינית, לפלטפורמה שהיא פתוחה. דבר ראשון, אפשר להתחיל בזה ששמים עם אסטריקס יכולת לדבר עם סקייפ ויכולת לדבר עם גוגל טוק, ואז אתה מקשר בעצם שני פרוטוקולים שלמים באחד. כן, ספרי. אפשר להגיד שבעצם סקייפ מפילה אותך בארגון שלך, אתה יכול להתחבר לכל שרת ציפ בעולם. נכון, זה בעצם מה שאני מציע, כלומר זה כל ההצעה שלשם חתרתי. אתה
הרעיון הוא שבמקום שנהיה מוגבלים, כלומר אם מחר באמת המנכ״ל של סקייפ מחליט שזהו, נמאס לו והוא רוצה לסגור הכל כמו שהתפרסם בתחילת השבוע, מה אתה עושה אז? כלומר, איך אתה תהיה, איך תקבל שירות? אם אחר אתה, סקייפ יחליטו שהם לא רוצים לתמוך יותר בלינוקס, או הדברים הרציניים לא יכולים להתמך בלינוקס, אלא רק ווינדוס, מה אתה עושה אז? כלומר, וברגע שאתה יכול לתקשר, כי אני בצד השני יש לי סיפ, ובצד שני יש לי קו רגיל לדבר עם אמא שלך בארצות הברית, אז יש לך משהו שיכול לצאת טוב מזה. העניין הוא שאין כרגע חופשי, כי זה מה לעשות שתשתיות עולות כסף ולפחות את זה צריך לחסות, אבל אם כולם יתרמו לזה ובעצם יוכלו לדבר, כי אפשר לקחת כל קליינט של סיפ, כלומר אין, זה יכול להיות הארדפון, זה יכול להיות סופטפון, זה יכול להיות הטלפון הסולארי שלכם שתומך בסיפ, כאילו אתם לא מוגבלים פה, כלומר בניגוד לסקייפ שאתם ממש ממש מוגבלים בחומרה או בתוכנה של הארגון. ואם אתה עכשיו תתקין לאמא שלך קליינט סיפ לדוגמה שקיים ואתה תדבר איתה בסיפ, בשבילה זה אותו דבר כמו סקייפ, כלומר זה לא משהו מיוחד. בשביל וידאו זה כן דורש משהו מיוחד אמנם, אבל עדיין בשביל תקשורת, כולל כתיבה, אתה יכול לעשות את זה כבר היום עם לא הרבה משאבים, אם אתה מוכן להשקיע. כן. אתה יכול להגיד מילה על אסטריקס וקלאוד? אסטריקס וקלאוד? אין לי ניסיון בזה, אז אני מעדיף שלא. בוא נדבר אחרי זה ואני אפנה אותך אנשים ש... עוד שאלות? כן. אפטיטוד, פאקמן וכל מנהל חבילות אחר, פורטג' BSD. זה בתוך הסאפ? כן, יש לך, אתה פשוט מוריד קליינט סיפ שאהוב ללבך, אני עובד עם טווינקל לדוגמה. יש לקיגה יש שרתים. כן. יש איזושהי מגמה של חיבור של שרתי סיפ עולמיים לפחות ברמה של אסטריסקים, כמו למשל שיש רשת עולמית של ג'אבר שמחברת את כל XMPP. אז יש דבר כזה, יש מגמה כזאת בסיפ? זה מגמה שאנחנו רוצים לעשות, כלומר מרק ספנסר התחיל את הרעיון הזה ואני מאוד אהבתי אותו ואני גם מנסה לקדם אותו מול האנשים.